אבל מה אנחנו כאן כולנו אם לא חוטאים מסכנים שמוציאים את הנשמה על פרוסת לחם יבשה וקצת יין חמוץ או מים פושרים? רגע אחד אנחנו בננה ורגע הבא לימון. בלילה אנחנו נשבעים, בבוקר מפירים את השבועה, מפני שהפטרון תמיד צודק, תמיד, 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 תמיד. ואם הפטרון אומר לי, תוריד את חגורת הצניעות, אז אני מוריד.